Do border מאפשר לנו לחלץ את כל הקווים שתוחמים משטח מסוים או polysurface. זה דומה לפקודה dup edge, רק שבמקרה שלנו הוא עושה פעולה שהיא יותר כוללת, בעצם כוללת את כל קווי המתאר של אותו משטח. אז זה לא dup edge, זה dup border. במקרה הזה אני יכול לבחור surface, polysurface וגופים אחרים. במקרה הזה אני רוצה לקבל את קווי המתאר של אותו משטח הקמומי הוורדרד. אני אלחץ Enter, ואני רואה שבלחיצת כפתור בעצם קיבלתי את העקומה העליונה שתוחמת אותו, וגם את העקומה התחתונה, שהיא בעצם נוצרה כקרב רציף, שהוא בעצם יכול מבחינתי להיות בסיס להמשך עבודה, או לאיזשהם עניינים גרפיים שאני רוצה להציג או להדגיש בגוף שלי. בואו נעשה את אותו דבר על הפוליסרפיס הזה. רואים, מדובר פה בפוליסרפיס. אז נעשה עוד פעם do border, ובעצם קיבלתי עוד פעם את ההיקף של כל המשטח הזה. אז יש לי פה בעצם את הקו הזה ואת הקו הזה. אוקיי, והם יכולים להיות עוד פעם בסיס לגרפיקה או לבסיס של בניית גופים אחרים נוספים. שימו לב שאם אני אפוצץ את הפוליסרפיס הזה, עכשיו הוא יהיה בנוי מהרבה סרפסים קטנים, אז אני אוכל לעשות את ה-do border שלי על גבי כל אחד מהסרפסים שמרכיבים את אותו פוליסרפיס, ולקבל את קווי המתאר של כולם.